להסביר בקצרה את המצב כפי שאני רואה אותו. אני רוצה להדגיש שצריך לראות את המלחמה שבה אנחנו נמצאים מאז שבת בצהריים בשעה 2 ועד היום כמלחמה שונה ממלחמות שידענו לאחרונה, כולל מלחמת ששת הימים. מדינת ישראל וצבא הגנה לישראל נכנסו למלחמה הזאת כשהיוזמה בידי האויב. בארסנל מן המודרניים ביותר בעולם בא לידי ביטוי במצרים. הוא בא לידי ביטוי בחיל אוויר של מאות ומאות של מטוסים. הוא בא לידי ביטוי בחיל שריון מעל 2,000 טנקים. הוא בא לידי ביטוי במערך הגנה של טילי קרקע אוויר, מטוסים, מקאמים, נונמם, אחד מן המפותחים ביותר בעולם.